משפט נתניהו במהלך השבוע אחרי סיום עדותו של ניר חפץ התפרסמו הפרוטוקולים חסויים דלתיים מסגרות, רק פרטים שאושרו לפרסום, לא כולם כמובן, אבל היו שם לא מעט פרטים חדשים על תרגיל החקירה עם המקורבת שחוסה תחת צו איסור פרסום. אנחנו אומרים בוקר טוב לכנרת בראשי. בוקר טוב אלי. אז היו שם כמה וכמה תיאורים, זה התחיל מאיומים שאם אתה תמשיך להתלונן אנחנו נחשוף פרטים אישיים עליך, חוץ מהעניין של המקורבת, וגם הוא תיאר מפיה איך דפקו לה לדלת בשש בבוקר, שלושה חוקרים, שלושה גברים, היא הייתה בפיג'מה והם אמרו לה להתלבש עם דלת פתוחה כדי שיהיה להם קו ראייה. זה דברים שהם אסורים, נכון? על פי חוק. זו הטרדה מינית לכל דבר. הטרדה מינית, כן. לכל דבר, אסור להם לפנות בצורה כזו, אסור להם. וגם אם לצורך העניין הם חשבו שהיא מסתירה משהו על גופה, הסיטואציה, איפה ארגוני הנשים, ריבונו של עולם, איפה הצעקה, איפה הגוואלד, איפה מרב מיכאלי, איפה כל ה... איפה מיכל רוזין, איפה כל האנשים האלה? איפה הם? איפה כל האנשים האלה? אסור, בהנחה ולצורך העניין רוצים בצורה כזאת לפגוע באדם, אז צריך להביא אישה שחושבת שהיא מסתירה משהו, או היא, זה בדרך כלל עושים כשיש חשד לעבירות סמים, אוקיי, שאדם מסתיר, מתכוון לבלוע סמים, מתכוון להסתיר בגוף שלו סמים, אז מפשיטים אותו. אבל מי עושה את זה? מי עושה את זה? עושה את זה אישה לאישה, גבר לגבר. וגם במקרים באמת באמת ספציפיים, נקודתיים, זה כאילו צריך להיות כל כך מדויק בגלל הסיטואציה. ותראה, פה זה הפך לזילות. אני אומרת לך באופן חד וברור, שאם היה דבר כזה קורה לי, והם היו אומרים דבר כזה, אני הייתי עומדת בחלון וצורחת, אונס, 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 כדי שיבואו אנשים. זה מה שצריך לעשות. בריונות, עבריינות, אין מילה אחרת לתאר את החקירה הזאת ואת הפעולות חקירה שהם נקטו שם. ואני אומרת לך, ואגב, על כל הדברים האלה אנחנו זוכרים את ההצהרה של מנדלבליט. אני אישרתי הכל. כן. אני אישרתי הכל. מנדלבליט אישר גם את זה, גם את ההתרדה המינית הזו אישר. אוקיי? ובצדק רב הבנתי שאותה אישה טובעת, אני חושבת שהיא עושה בשכל, וטוב היא עושה. אבל הנה, אנחנו רואים כבר שהנשים החזקות בפרקליטות, ליאת בן ארי ויהודית תירוש, מביאים שני גברים כדי שיפריחו את הטענות האלה ויגידו לה, אדם לא היה בכלל. ובוא נראה, אתה יודע, בוא נראה לאן זה יתגלגל. מתכוונת רק למען המאזינים מאזינות, שלעדות של שני חוקריו הבולטים של ניר חפץ, אחד ניר שוורץ והשני יניב פלג, הם יגיעו לעדות בשבוע הבא, יש חופשה בשבוע שלאחר מכן, ועל פי מזכר רעיון העד הם סותרים את הנקודות המרכזיות של ניר חפץ בתרגילי החקירה, וכבר הודלף שהם אומרים שהכל היה כדת וכדין. כן, הכל היה כדת וכדין, מעניין איך הודלף, ולמי הודלף, למדליף, לדובר הראשי של הפרקליטות, הדברים הודלפו ממש, הוא פתאום ישן וגילה שזה ככה, איזה ספינים מכוערים ועלובים הפרקליטות הזו נוקטת, שמעתי את הלצנים האלה טוענים שהעדות של ניר חפץ חזקה את התזה של הפרקליטות, והוא הגיש לה את מה שהיא ביקשה. כן, כל הלצנים האלה אולי לא נמכור בשמם, לא היו, חלקם בכלל כמעט לא היו באולם הדיונים. את יודעת מה, אני אתן את השם, גיא פלג יכול להגיד עד מחר שזה חיזק, הוא היה מתוך, וחשוב להגיד את זה, 17 דיונים, קרוב ל-110, כ-110 שעות דיונים ברוטו, הוא בקושי היה בשעתיים שלוש. 2%, 3%, הוא לא יכול לקבוע כלום. איזה חוצפה יש לו? הוא יכול לקבוע אם הוא מקבל את ה... הוא יכול לדברר. הוא יכול להיות השופר שלהם, וזה מה שהוא עשה. אגב, אם הוא מסתמך על הכתב שלהם של N12, שהיה באולם, אז אני יכולה להגיד לך שעליתי איתו לרעיון, וזה היה פשוט, באמת, אחת ה...
סלחו לי, אחת ההזיות שיש. כאילו, הבן אדם מדבר על עולם אחר לגמרי, אבל בסדר, אתה יודע, בסופו של יום אמרתי, בסופו של יום תכריע את זה, תכריע את זה, יכריע את זה בית המשפט, בהסתמך כמובן, כמו שאמרתי לך בפעם הקודמת בשיחה בינינו ברדיו, בית המשפט לא יוכל רק לכתוב פסק דין, הוא יצטרך לכתוב פסק דין בידיעה שכל החומרים האלה נמצאים בחוץ, ויש לזה ארכיון, והארכיון הזה זה האולפן הפתוח, ויש לזה בנוסף עוד פרויקטים, כמו פרויקט 315, ואני מניחה שיקומו עוד פרויקטים בעניין הזה, כי הציבור נקעה נפשו מהשחיתות הזאת, ועוד אולי נקודה אחת שעלתה באותו פרוטוקול שאתמול נחשף לציבור, זה העובדה שיהודי תירוש וליאת בן ארי ידעו בזמן אמת אונליין מה קורה בחקירות של ניר חפץ. זאת אומרת, הם ידעו שיש שם עינויי דין, עינוי לנאשם, סליחה, לחשוד, והם ידעו שכפי שהגדיר את זה ניר חפץ, האינקוויזיציה מתנהלת בחדרי החקירה, והן לא שיתו יד ולא דאגו להפסיק את זה. מנדלבליט, כששואלים אותו האם זה הגיע עד לרמה של פרקליט מדינה וזה, מפכ"ל, הוא אמר את זה אני לא יודע להגיד, אבל לגבי הבכירים בפרקליטות, הוא אמר הם ראו, ישבו וראו את זה אונליין מתרחש. נכון, הוא לא נקב בשמות, אבל הוא אמר, אני יודע שכל הדרגים ידעו על זה, כולל הפרקליטים שליוו את החקירה, זה יהודי תירוש וליאת בן ארי, הוא לא ידע לגבי פרקליט המדינה שי ניצן והמפכ"ל, אבל גם הם ידעו לבטח, התקנו אותם. פשוט טיוח של כל מה שנעשה, הוא גם נפגש לאחר מכן עם ליאת בן ארי, וזה לא יצא מזה כלום. נכון, זה... עזוב שהוא נפגש איתה, ואתה יודע, זה לא, היא צריכה להפסיק את זה בזמן אמת. נכון. לא, כשאתם רואים אונליין מה קורה בחדרי חקירה, וכשאתם רואים שבן אדם מתלונן שהוא רעב, שלא נותנים לו לישון, שלא מזמינים לו טיפול רפואי, שמשקרים אותו, שמתישים אותו, שמשבשים הליכי חקירה, שעושים את כל הדברים האלה, כשאתם רואים את כל הדבר הזה, ואתם יושבים ושותקים, ואתם לא עושים דבר כדי לעצור את זה, אתם שותפים לפשע באותה מידה. ואנחנו אמרנו, אני ואתה אמרנו את זה, יש ליווי חקירה מהרגע הראשון, בטח בחקירות כאלה, ליווי חקירה מהרגע הראשון שהיא מתחילה, ועד שהיא מסתיימת, וגם אחריה, ותסתכל מה קורה פה. מביאים עכשיו באמצע משפט רענון עד לסנגוריה. למה? כדי לגרור. אתה זוכר שבהתחלה סיפרו לנו שמי שמבקש לגרור את המשפט הזה, זה אלה הסנגורים שמבקשים כל הזמן לדחות ולדחות, ותראה הרי זה פלא, מי כל הזמן ובלי הפסקה מבקש לדחות, רק הפרקליטות מגישה עכשיו מסמך רענון עד להגנה. סליחה, אתם מחלקה שלמה. מחלקות שלמות, איזה מחלקה שלמה? הציבור מממן אתכם. אנחנו משלמים את המשכורות שם, המשכורות המדושנות שיש שם. אנחנו משלמים. ליאת בן ארי לא פוקדת את אולם בית המשפט כל יום, אותו כנ"ל גם לא יהודי תירוש. למה בדיוק אתם צריכות לחכות לדקה ה-99, וזה שלושה ימי דיונים, זאת אומרת שנשאר לכם פנוי יום ראשון ויום חמישי. למה אתן צריכות לחכות לרגע האחרון כדי להעביר את זה לסנגוריה? למה אתן לא עושות את העבודה שלכן בזמן ומעבירות לסנגוריה? למה אתן ממשיכות לדחות ולדחות את המשפט? לי זה טוב, אתה יודע, אני, יש לי גם עניינים לעשות, יש לי גם עבודה לעבוד. אתה קצת יכול לישון בבוקר, אבל בוא, אנחנו מדברים על משפט שאמור להתנהל באופן רציף, והיחידים שכל הזמן עושים שטיקים זה הפרקליטות, ואף אחד לא מדבר על זה בתקשורת המיינסטרים. אף אחד לא מדבר על זה, אבל כשהסנגורים ביקשו דחייה ללמוד חומר שהוא עובר אליהם, שלא קדים, כן, שהוסתר מהם ועובר אליהם, זה היה שום ושמיים, נתניהו מבקש לדחות את המשפט, הוא רוצה למשוך זמן, הוא זה. איפה אתם? איפה השופרות האלה שיבואו וידברו מה קורה באמת בתוך המשפט הזה, ולא מה קורה בכאילו. לא מה קורה בכאילו. כן. זה... כנרת, אני רוצה לשאול אותך על העניין הזה של לכאורה, ממה שהודלף אצל דליפמן, כן, ולפי רעיון העד שבן צור דיבר עליו, שני החוקרים הסתרו את הטענות המרכזיות
של חפץ. מה זה אומר על האמינות שלו? מה, המדינה בעצם אומרת שעד המדינה הוא לא כל כך אמין? זו המשמעות, לא? לא הבנתי, שמה? הם על פי הרעיון, על פי הדלפות, שני החוקרים של חפץ, עומדים להגיד שחפץ הגזים, ניפח, אני לא רוצה להגיד שיקר, מה זה אומר על האמינות שלו? תקשיב, הנה, עכשיו זה הדבר המקסים. כשהתביעה אומרת דבר כזה והיא מביאה את שני העדים האלה, ומצד שני יש עיתונאים שאומרים חפץ חיזק את תזת התביעה, אז התביעה לעולם, לעולם לא הייתה מביאה שני עדים שיסתרו אותו. לעולם. זו ההוכחה שהוא לא חיזק שום תזת תביעה. אוקיי? זו ההוכחה, וואי, נתת לי רעיון נפי, עושה לי. כן. מרוב שאנחנו מצייצים את זה וכותבים את זה, אתה יודע, לפעמים אנחנו שוכחים. אז זו ההוכחה שהיא לא הייתה מביאה, זאת אומרת שהוא לא חיזק שום דבר, והיא שולחת, ושוב אני אומרת, היא משתמשת באנשים, הפרקליטות משתמשת בעיתונאים, הופכת אותם באמת לחסרי עמוד שדרה, היא בזה להם, היא מזלזלת באינטליגנציה שלהם, והם מרשים לה. והם מרשים לה ומרשים לה ומרשים לה בלי סוף, ואני מסתכלת על זה מהצד ואני אומרת, בונה, זה אחד הדברים הכי מצחיקים שיכולים להיות. הבעיה, זה מצחיק בפן הזה, זה עצוב בעובדה שהם מפרים את האמון שלהם לציבור, אותם עיתונאים, ובוגדים במקצוע שלהם, אין מילה אחרת, הם פשוט בוגדים במקצוע שלהם. צריך לדעת, אם אתה נכנס למקצוע העיתונות, אתה מסקר, אתה יכול להביא את הפרשנות שלך לסיטואציה. אין בעיה עם זה, כולנו במדינה חופשית, אנחנו יכולים להגיד כמובן ברמה שאיננה מגיעה עד כדי הסתה או פגיעה לאלימות וכולי או פגיעה באנשים. לפרש אין בעיה, לדווח, אתה חייב לדווח מדויק. זו החובה שלך כעיתונאי. אני חושבת שהם בוגדים במקצוע שלהם, הם בוגדים בשליחות שלהם. עיתונות זה גם סוג של שליחות. וכשאתה מסתכל רוחבית, אתה מסתכל ואתה אומר, המנגנונים החשובים בדמוקרטיה בוגדים בשליחות שלהם. זו הרשויות אכיפת החוק עם ההדלפות ושיבושי הליכי החקירה שלהם, השימוש הציני שהם עושים באנשים, הפגיעה בזכויות אדם ונחקרים, ההתערבות הפוליטית של רשויות אכיפת החוק והעיתונות במדינת ישראל. אני חושבת שזו פשיטת רגל מטורפת, ובניין בונים ביסודות. ואני חושבת שזרקו לנו חומצה על היסודות הכל כך חשובים שלנו במדינה הזאת, שוויתרנו פה על כל כך הרבה דברים. אנשים פה שילמו בחייהם כדי שהמדינה הזאת תתקיים, כדי שהיא תתקיים גם דמוקרטית, לאו דווקא רק שהיא תתקיים. והאנשים האלה פשוט זורקים חומצה על היסודות שלנו, ולאט לאט ממוססים אותם, והעיתונות נותנת לזה יד, וזה אחד הדברים היותר עצובים עבורי, ואני בטוחה שעבור הרבה מאוד אנשים במדינת ישראל, לראות את הדבר הזה מהצד, ואין מי שיעצור את זה. כן, זה עצוב מאוד, ואני רואה את זה בבית משפט, את רואה את זה דרך הדיווחים בבית משפט, אני רואה את זה יום יום, כנראה זה מדהים, זה קאט של עשרות איש, בקושי, קאט של עשרות איש, של מיעוט זניח שבזניחים, שמשפיע פה על התודעה, יושב בכלי תקשורת מרכזיים, רובם לא מגיעים בכלל לאולם הדיונים. אני רואה את הדיווחים שלהם, זה כמו שאת אומרת, בגידה. זה פשוט בגידה. זה בלתי יתואר. אני צריך, חבל שאי אפשר להכניס מצלמה, איפה אני מדי פעם מצלם, לאולם הדיונים, כדי לראות איך זה מתנהל, איך כל הבגידה הזאת מתנהלת. יום, יום, שעה, שעה. לא להאמין. חבל שאי אפשר, זה על בסיס, אני רציתי להפעיל לחץ על המערכת ואני מקווה שזה יקרה, כדי שהיא תבוא ותגיד, אוקיי, אנחנו ניקח את זה על עצמנו, הנה הערוץ, בבקשה, פתוח בפניכם, מצלמה, דיווחים מזמן אמת, כל רגע נתון. בבקשה. כן, אנחנו נמשיך בשלנו, כנרת בראשי, שבוע הבא, קצת חופשה, רעינון. לא רעיון, עד רעיון, ובשבוע שלאחר מכן יהיה מעניין מאוד עם שני החוקרים, ותהיה חקירה מאוד צולבת, חקירה נגדית, יהיה שמח. כנרת בראש. תודה רבה. כן, תודה רבה לך ושבת שלום.